בכדורגל שלנו, אחרי שהעונה נפתחה עם אלוף האלופים ומשחק האירופאיות, המבחן האמיתי הראשון מגיע, המפעלים האירופאים. נתחיל עם מכבי תל אביב, שפוגשת ערב את סטיאווה בוקרסט, ודווקא אותך, בן דור, אני רוצה לשאול, מעניין אותי לשמוע קצת על הסאגה הזאת של נילסון, מה אתה חושב עליה, כי הסוכן שלו ממשיך לדחוף החוצה, ושמענו ממש לפני כמה דקות הוצאה שגדלה מהכוכב האדום, ומצד שני הוא כאן, והוא משחק ממש עכשיו בליגה האירופית. אני חושב שאת נילסון מכבי תל אביב צריכה למכור. אני חושב שיש לה סוללה שם, יש לה את דוידה, את דור תורג'מן, ערן זהבי. אף אחד לא כנף שמאל. שגיב יחזקאל. אף אחד לא כנף שמאל. אני רוצה לעצור טיפה, אוקיי? סוגיית מילסון, ההתנהלות טובה, לא טובה, היא לא רלוונטית. אני אומר לכם חד משמעית, אם מילסון לא בעונה שעברה במכבי תל אביב, היא לא זוכה באליפות. חד משמעית. חד משמעית. לא לוקחת אליפות. הוא לא היה פה 5 שבועות, הם איבדו 14 נקודות, ואיבדו את המקום הראשון. כשהוא חזר, הכל חזר למסלול. אין למכבי תל אביב שחקן ברמה שלו. היא גם לא יכולה להביא. היא גם לא יכולה להביא כזה. אין לה שחקן שעושה את ההבדל. אין לה שחקן שיש לו קיני גינסינג. אבל להביא אף שחקן לא גדול ממועדון. רגע, שנייה. אתה רוצה שהוא ילך. הוא לא גדול. אני מציע. הוא לא גדול ממועדון. הוא לא חייב התנהלות לעשות משהו. ההתנהלות היא לא נכונה. חס וחלילה, אני לא מצדיק אותו, להפך. אני חושב שההתנהלות היא לא נכונה. ההתנהלות אפילו היא פסולה. אבל אתם שוכחים דבר אחד. יש לו חוזה במועדון. הוא יכול לרצות ללכת מהיום עד שנה הבאה. אם המועדון לא יסכים, הוא לא ילך. אבל לא תחזיק שחקן בכוח, אבי. אם הבן אדם... שישלמו מה שצריך. אם השחקן לא היה טוב, אם הוא לא היה טוב בעונה האחרונה, היו ממשיכים לשלם המשכורת כרגיל. תאמין לי. לא היו אומרים לו, לא, לא היית טוב, תוריד. עכשיו הוא רוצה ללכת, זה צריך להיות גם בתנאים שהקבוצה צריכה להסכים להם. אין לי בעיה. ומכבי תל אביב, אני אגיד לכם עוד יותר לעומק. מכבי תל אביב כרגע היא לא רוצה לשחרר שחקנים, היא רוצה להיות בליגת אלופות, זה מה שמעניין אותה. מכבי תל אביב עכשיו לא בסיטואציה שהיא רוצה להרוויח עכשיו עוד מיליון יורו, פחות מיליון יורו, היא לא שמה בכלל. חבר'ה, אתה צריך להבין את זה. אתה רואה... לא, אני לא רואה אותו מאושר. הוא לא מתנהל נכון. אני לא רואה אותו מאושר, ובן אדם שהוא לא מאושר. מה עושים עם מצב הביניים הזה, ששחקן נמצא, הראש שלו במקום אחר, בינתיים יש משחקים אחרים, ומכבי תל אביב רוצה אותו, אבל היא גם רוצה שהוא ישחק ברצון ובכיף. אני מסכים עם כל מילה של אביב, ואני מבין למה בן דור אומר שהוא צריך ללכת כי הוא לא רוצה להיות, אבל מכבי תל אביב, גם היא הייתה צריכה להגיב אחרת. היא הייתה צריכה לגרום לו להתנצל, ושהוא לא על הדשא, שאפילו לא מקבל מידע, לא כלום, עד שהוא לא מתנצל בפרס, להגיד, תודה, כמו, העודים של מכבי חיים, אבל הוא יכול בחזרה. להתנצל ומבחינתו בראש הוא צריך קשור, אבל קדוש אומר דבר נכון. גל, כרגע, עזוב רגע מה שיש לו בראש. ברגע שהוא התנהל כמו שהוא התנהל, הדבר הראשון שהוא היה צריך לעשות כלפי מכבי תל אביב כמועדון, כלפי החברים שלו שחקנים וכלפי הקהל, הדבר הראשון שהיה צריך לעשות זה להתנצל על ההתנהלות. מה יהיה הלאה, יעבור, לא יעבור, זה משהו אחר. יישאר, צריך לנקות את השטח. לא ניקו את השטח, זה לא טוב. היום צריכים לשחק איתו? תראה, לא, אני אגיד לך... אתה חושב שהוא יפתח? לא, אני אסביר לכם מה הבעיה. הוא לא בכושר משחק מלא. נו, אז הוא לא יפתח. הוא לא עשה מחנה אימונים, הוא הגיע בשלב מאוד מאוד מאוחר, הוא שיחק רק מחצית אחת במשחק אימון נגד רמת השרון. מצב הרוח שלו בשמיים. לדעתי, הוא עדיין לא מוכן מבחינה מקצועית, אבל אין לי ספק שמבחינה מקצועית הוא השחקן הכי טוב בית. מה? תגיד לי, מה, שובר שוויון. מצד אחד, הוא השחקן הכי טוב מכבי תל אביב. הם שמים אותו בסגל, הם גם יתנו לו לשחק אולי, אוקיי? אם רוצים באמת להרוויח את מילסון, להרוויח אותו, אם הוא נשאר, הם חייבים לתת לו את המכה כמו שהוא נתן, ואז אחרי זה לצאת לדרך חדשה. זאת הדעה שלי. בוא נדבר על מכבי תל אביב באופן... אגב, יותר מתאים לו לדעתי מכבי חיפה, אבל בסדר. דורון, אתה מגיע... יכול להתאים שם, שמאלה. אתה לא מגיע לייצג את מכבי חיפה. לא, אני רק אומר, הייתי שמח לראות שחקן כזה. עוד מעט נדבר גם על מכבי חיפה. מכבי תל אביב מגיע למשחק הזה ברמה המקצועית מוכנה. סטיאווה בוקרסט, קבוצה טובה. לא, ממש לא. גם זה שמילסון, אמרנו קודם, לא עשה את ההכנה. כנראה שהוא לא יפתח בהרכב, לא יודע אם הוא יעלה, זה כבר הורמון תלוי. יש עוד הרבה שחקנים שנמצאים בנבחרת הצעירה באולימפית, ולכן זה גם מרכיב משמעותי. מגן ימני עדיין, אין להם יחזקאל עדיין לא יכול לשחק הרי. זאת אומרת שהיא לא באה הכי מוכנה, מה שכן מבחינה מקצועית, אתה רואה שכן, התבניות והדרך והחשיבה היא מאוד דומה למה שהיה השנה שעברה. לזיטיץ' מבחינת ההכנה, ראינו את זה נגד מכבי פתח תקווה באלוף האלופים, כן, הדרך היא טובה, אבל זה עדיין לא מספיק, היא עדיין לא קרובה למה שהיא צריכה להיות. היא באמת צריכה לדעת לא להפסיד את המשחק הזה הראשון, ואז אחרי זה לבוא יותר מוכן למשחק השני. יפה, בוא נעבור למכבי חיפה, עוד מעט בן דור ייתן לנו תמונת מצב קצת על מה קורה בגזרת העוזבים מצטרפים, אבל אבי, מבחינתך, ראינו את מכבי חיפה מנצחת את הפועל באר שבע, אתה חושב שהיא מגיעה מוכנה ופייבוריטית למשחק מול סבח? תראה, אף קבוצה בתחילת עונה לא מגיעה מוכנה.
אי אפשר להגיע להיות באמצע, קצת יותר מאמצע יולי, מוכנים למפעלים האירופאים. אני לא רואה את זה קורה באף קבוצה, באף מועדון בעולם. אבל מכבי חיפה יש לה את הבסיס לפחות. והבסיס הוא קיים, וברק בחר מכיר את המועדון, הוא אימן שם 3 שנים, ולקח 3 אליפויות. לכן אני חושב שלעבור את המשוכה האזרית, זה יהיה לדעתי די בקלות. גם השלב שאחרי מכבי חיפה גם תעבור אותו בקלות, ואני כן רואה את מכבי חיפה מגיעה יחסית לשלב הבתים בלי שום בעיה, וזה יעשה טוב מאוד גם למכבי חיפה גם לכדורגל הישראלי. מכבי חיפה, אני מסכים עם דורון, כפי שהוא אמר בהתחלה, מכבי חיפה צריכה להתחזק בעמדת עמדות, היא חייבת לעמדת הקשר האחורי וחייבת בעמדת הכנף, ואני חושב שהיא צריכה להתחזק גם בחוליה האחורית. ויכול להיות שפתאום תבוא הצעה שפתאום על פיירו, שפתאום מכבי חיפה תמצא את עצמה גם כן בבעיה שפיירו פתאום יצטרך ללכת ויצטרך למצוא לו תחליף. יש פה הרבה מאוד דברים שיכולים פתאום להתעורר, ויכול להיות שגם פתאום סונגרן יעבור בעוד... לא, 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 לא. בוא, הלכת רחוק. רגע. אבי, עברנו את הזמנים. שנייה. פירקת לי את הקבוצה. יכול להיות. מה שאני אומר שיכול להיות בדרך כלל גם קורה. בסדר, הניסיון מדבר. אז אני אומר שפתאום יכולים לקרות דברים... יותר מדי. שתוך כדי תנועה אפשר צריך לתקן אותם. קודם כל, יותר מדי דברים, לפי מה שתיארת, אבל אני לא רואה את זה ככה. פיירו, קאסה, זה דיווחים קצת יותר משמעותיים שמגיעים, שאולי יעזבו לחול. איפה הדברים עומדים? קודם כל, פיירו נמצא במכבי חיפה, אני לא רואה אותו הולך כרגע לשום מקום, אלא אם תהיה הצעה סלוניקי, אמנם פנתה רשמית למכבי חיפה, מדובר בתג מחיר של 3.5 מיליון יורו, היוונים אין להם כסף שם לשלם, אבי אתה מתעסק, הם בכלל לא איזה, עוד לא נתנו הצעה משלהם, הם רק שמו 3.5 מיליון יורו, בכלל לא חזרו למכבי חיפה, אני חושב שביוון אין את הכסף הזה, נכון? פיירו ממשיך, בוודאי, פיירו לא הולך לשום מקום. קאסה עוד פעם, אתה מדבר איתי על שחקן שהוא פחות רלוונטי, כמו שור, שגם שור פחות רלוונטי. אם קאסה תהיה הצעה, אני מניח שמכבי חיפה תשמח. אין מה לעשות, אין לך מקום לשחקנים האלה במכבי חיפה. יש לך רשימה ענקית של שחקנים. לגנוע, אבל איך זה הגיע? זאת קבוצה ב... לא משנה, זה גם עניין של עבודה של סוכנים, שיודעים לעבוד, יודעים למה שנקרא, אתה יודע, להוציא את זה. אולי הם מזהים דברים, אתה יודע, קבוצה קבוצה. בוא, אבל בוא לא נסחף, אתה יודע. על מי בדיוק אתה מדבר? על קאסה. תראה. יש איזושהי דרישה להשאלה עם אופציה לקנייה. כמו עומר דן, למשל. סוג של התרשמות, סוג של... כן, אבל מפה, בוא, אתה הולך על השמות... אתה אומר בין חיפה... אני חושב שקאסה זה מצוין מבחינתו, אם הוא יחזור להפועל חיפה וישחק... להפועל ירושלים. להפועל ירושלים, סליחה. ודאי, הפועל ירושלים בנתה. וישחק רוב העונה, יהיה לו דקות מספר... זה מה שיקרה, אבי. ברור ש... אבי, זה מה שיקרה, הוא יהיה בהפועל ירושלים. לגבי מכבי חיפה, שאלת דיה סבא, אני רוצה לחזור ולומר ולחדד את ה... מכבי חיפה עובדת כמו ברק בחר, בשיטת הסלמי. אתה יודע, לאט לאט, נותנת להכיל לקהל את הנושא של סבא, הוא הלך והוא ביקר. אז אני רוצה לשאול את קדוש בהקשר הזה. אנחנו באמת, חלק מהקהל מקבל, חלק לא, ו... מה אתה חושב על הדבר הזה? השתבות? כי מכבי חיפה מבחינתה מראה סבא איתנו ומנסה כמו שדורון אומר. או, החליטה, הוא איתם. כן, היא החליטה, והצוות המקצועי גם, אתה יודע, מתבטא בכל אפשרות על כך שהוא חלק מהמועדון והוא חלק מהקבוצה. אבל אנחנו רואים מה קורה בקהל שלו וגם עם קהל היריבות. זה לא הולך להיות פשוט. זה יכול להיות פשוט רק בדרך אחת. אם הם יגרמו, כמו שאמרנו, על מילסון, מכבי תל אביב, שהם צריכים לגרום לו לצאת ביציאה, גם הוא. הוא חייב לצאת לתקשורת בעצמו. מכבי חיפה חייבת לגרום לו לצאת לתקשורת בעצמו, לעשות רעיון חדש, לדבר אחרת ממה שהוא דיבר קודם, אתה יודע, ואז להביא את הקהל קצת יותר אליו. זה חייב לקרות. אם לא, כל העונה הם ירגישו את זה, וברגעים של הפסדים, ברגעים שהתקופה תהיה פחות טובה, ירגישו את זה הכי חזק. כן, אבל תקנה מידה, תקנה מידה אנחנו נקבל. כאשר יהיו 30,000 בסמי אופר מול עירוני דבריה. אני חושב שאז, זה עוד חודש ימים, זה הרבה מאוד זמן, הוא פתאום יכול להכריע איזה משחק באירופה. זה לא משנה. זה לא משנה. אנשים אוהבים הצלחות. אל תשכח איפה המדינה שלך הייתה לפני פחות משנה, ואל תשכח איך הרבה מאוד אנשים אוהדי מכבי חיפה מרגישים כלפיו, הוא חייב לצאת ליציאה אחרת. קודם כל, אין לי ספק שהוא צריך לעשות את זה. למה הוא לא עושה את זה? הוא צריך לעשות את זה. למה הוא לא עושה את זה? אתמול עם אבא של אחד החטופים. למה מכבי חיפה לא גורמת לו לדבר מיד. אתם צריכים לדבר דבר אחד. בסוף המציאות מכתיבה את מה שקורה בשטח. ולא משפטים שמכבי חיפה תגיד, או שהשחקן יגיד. בסוף יש קהל. אני לא מדבר רק על הקהל של מכבי חיפה. הקהל של מכבי חיפה לדעתי בסוף יהיה הבעיה הפחות גדולה. אני חושב שהבעיה היותר גדולה
תהיה עם הקהלים של קבוצות אחרות. הרי בסופו של דבר, מכבי חיפה תבוא לשחק נגד קבוצות אחרות. ראינו את זה עכשיו. קבוצות אחרות יבואו ויכינו, שנייה. לא יקללו, זה לא קשור. זה יכינו שלטים, זה יכינו זה, וכל התערה מסביב. הוא מדבר עליו שהוא יכול להגיב. וכל הרעש שמסביב, בדיוק. הוא יכול להגיב, זה הכל אמוציות. הכל ההתעסקות מסביב, אני לא בטוח שזה שווה את זה. אני לא בטוח שזה שווה את זה. אלא אם כן, מכבי חיפה סגורה על זה שהיא הולכת בכל הכוח על זה. היא הולכת בכל הכוח, אבי. תצטרך להבין שיכול להיות שיש לזה מחיר. אני חושב שהיא לוקחת בחשבון. ולכן היא תצטרך לגרום לו לדבר אחרת. בסדר. רק אז היא ייפטר. אז לדבר אחרת זה קודם כל להתנהל במגרש אחרת. לא במגרש. רגע. לפני המגרש. אבל עובדה שקודם המגרש. שליטה על משהו אחר. מחוץ למגרש. ראית במשחק האחרון. הוא לא מתלהם, לא נגרר. גם עם משקיות. אחרי שהוא מפקיע גול. הוא לא מתחיל להשתה. בוא, ראינו את ההתנהלות שלו, התנהלות לדעתי, שהיא טובה. אתה רואה שהוא לא מתחמם לבד, אתה רואה שהוא לא נכנס לבד. הוא, ברק בחר, הוא יודע לעבוד, למה ברק בחר? העדיף את קינדה ולא אותו לך. אני חושב, אני חושב. הוא הכניס אותו עם חזיזה. אני חושב שההתנהלות מול סבא תקל מאוד, אם דיה סבא יצא באופן גלוי, באופן מאוד... ומה יגיד, אני באים סיכה ואני... מאוד מאוד ישיר, חבר'ה... יכול להיות שנעשתה טעות. הוא אמר כבר. לא, לא, אבל זה צריך להיות בצורה הרבה יותר ברורה, הרבה יותר מופגנת, הרבה יותר פומבית. זה לא נעשה עד עכשיו. אני חושב שזה יעשה גם טוב, גם לא. זה יעשה טוב לקהל של מכבי חיפה, וזה יעשה טוב למועדון. אם זה לא יקרה, חבר'ה, כל הטררם הזה יימשך בלי הפסקה. יכול להיות שהם לא רוצים פשוט לייצר רעש סביב זה ולתת את זה ל... אבל גם פה וגם... חבר'ה, זה לא ישקע מה אתה חושב. אי אפשר לשקע מעצמו, זה לא ישקע מעצמו. בדיוק, אי אפשר לשקע מעצמו. בואו נמשיך לבאר שבע. דיברנו על זה מספיק. באר שבע, אבי, אין שרות גדולות בגזרת הרכש. ליאל פרץ הגיע, וכמובן קושוך שהחליף את ברדה. עוד כמה ימים יוצאים לדרך גם באירופה. שלב בתים, משהו שבאר שבע יכולה לשאוף אליו. קודם כל לשאוף בוודאי, כן, היא מדורגת, אל תשכחו את זה. כן, היא יום חמישי נגד צ'רנומורה. כן, באר שבע היא עדיפה לדעתי על צ'רנומורה, אבל אני חושב שבאר שבע, אנחנו רואים מה קורה בשנים האחרונות, אנחנו רואים שמשנה לשנה היא פחות מתחזקת, היא פחות מצליחה להביא שחקנים, אני מדבר על גזרת הישראלים, לא מצליחה למשוך אליה ישראלים מובילים, ובאופן אוטומטי גם לא נמצאת במאבק האליפות, ולדעתי זה גם משהו שילך ויימשך. גם בגזרת הזרים אנחנו רואים שלאורך השנים באר שבע לא מצליחה להביא זרים טובים. אני רואה לצד... אתה לא רואה את הקיץ הזה משנה את המגמה. אני דווקא רואה השנה את בית ירושלים הופכת להיות הזרוע השלישית. הבאר שבע החדשה. כן, ככה אני רואה את בית ירושלים עם ההשקעה של ברק אברמוב, והבאה של הרבה מאוד שחקנים. לדעתי בית ירושלים היא זאת שתלך, היא אמורה להיות זאת שהולכת ומחליפה את באר שבע, כי באר שבע, אם היא לא תעשה... היא תחליף את באר שבע. אם באר שבע לא באמת לא תעשה איזושהי קפיצת מדרגה, בהבאה של שחקנים ישראלים, בהבאה של שחקנים זרים... תתחיל בהגנה, הגנה שלהם איטית. רגע, שנייה, רגע, לפני... ראיתי אותה מול... בילו חישול מכבי חיפה. אבל זה לא רק זה, יש הרבה מאוד בעיות, דורון, זה גם הגנה, זה גם הקישור, גם ההתקפה. מקצוות, שוער וחלוץ. רוצים להשאיר שואל... לא, השוערים פצועים, השוערים פצועים, אבל... להחזיר, יש פה עכשיו סיפור עם השוערים של... כן, תרשום, באר שבע מקום חמישי השנה. אז זהו, רציתי לשאול אותך וענית לי כרגע, האם אתה רואה אותה שוב... לא, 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 לא. שוב מכבי חיפה, מכבי תל אביב... לא, לא, הביאו מאמן נחמד שיודע כדורגל, הכל טוב ויפה, אבל באר שבע, עם כל הכבוד, אני רואה את ההגנה שלה. אי אפשר היום, אם ההגנה לא מהירה, חבל לך על הזמן. אז מאבק אליפות, שתי קבוצות. ברור, רק שתי קבוצות. נגמר הסיפור של הליגה. ובית"ר ירושלים, אני מסכים עם אבי, היא מחליפה בגדול את באר שבע. אני מאוד אוהב את ההתנהלות של בית"ר ירושלים. אלמוג כהן, לדעתי, הוא לא פחד בכדורגל. מה שלא שלו. וברק יצחקי. אם באר שבע תביא... תקשיב מה שבן דור אומר לך. מקום 50 לא נתן, אני מזמין אותך לארוחה. מי? אני. איזה ארוחה? באר שבע, מקום 50? עכשיו זה נהיה מעניין. מקום 50? הכל מצולם את דואר. בשביציליה. מקום 50, אתה אומר? בשביציליה. רגע, בשביציליה? רגע, שנייה, באר שבע, אתה אומר מקום 50, אמרת? כן. וואו. תרבנו? יאללה. אוקיי? אנחנו נפגשים גם בתוכנית. אני אומר... נתניה, תקשיב טוב. אני אומר מקום 3-4. אוקיי, אז אני אומר 5? לא, אמר 5. תקשיב טוב, נתניה... אתה רוצה גם איתי וגם עם אבי? גם אבי, אני יכול להסביר את זה. יאללה, תקשיב. כולל שנייה או ש... כן, קיבלנו פה, מקבלים כסף טוב פה. תקשיב טוב. תגיד לי, אבל למה... ברקן, ברקן, אתה רוצה גם... כיסא חורק, אני... ברקן, אתה רוצה גם להצטרף? אני רוצה גם, אבל שליט זה חורק.
אני מלא איפה יש החזקה פה, אני מפחד לזוז. עוד שנייה, אני מחליף איתך כיסא. טוב. אבל כך נתניה וכך ביתר ירושלים. זה עכשיו, אמרת באר שבע חמש. כן, נתניה וביתר ירושלים לפני באר שבע. שמנו שניצל, יש לך ארוחת ערב, ארוחת צהריים עוד שנה. קדוש, יש עוד נציגה שמגיעה לאירופה, מכבי פתח תקווה, שתמיד צורם לי לדבר על זה, כי זו הייתה יכולה להיות הפועל חיפה במקומה. אבל בכל זאת, ליגה אירופית נגד ברגה, יש על מה לחלום או שזאת הגרלה מאוד מאוד קשה? קודם כל, פה אתה תהיה ניטרלי. אני ניטרלי לחלוטין, זהו. כאשר עבדנו, עבדנו. עכשיו, במקרה שגם אם זה מכבי פתח תקווה, הפועל חיפה, ברגה זאת יריבה ברמה מאוד גבוהה, יש להם שחקנים כמו מוטיניו ואורטה. זה לבל אחר, לא רואה את זה קורה, במיוחד אחרי איך שראיתי אותם נגד מכבי תל אביב, מבחינת איך שהיא הייתה מאומנת בגישה שלה, לנסות להניע כדור ב-5-4-1, עם שני שחקנים בלבד באמצע, קצת דברים שאני פחות הבנתי, לא רואה את זה קורה שהם עוברים את ברגה, בוא. זה מאוד מאוד קשה. כן. אבל מכבי פתח תקווה, גם אם היא לא עוברת את ברגה, יש לה עוד צ'אנס. יש לה את הקונפרנס ליג, נכון. הקונפרנס ליג, וזה משהו שהם כן יכולים... למי? למכבי פתח תקווה. אם היא לא עוברת הרי, אם היא לא עוברת את ברגה, והסיכוי שהיא תעבור את ברגה הוא סיכוי מאוד נמוך, היא עוברת את הקונפרנס, ויש לה סיכוי בקונפרנס. אז יפה. למרות שמכבי פתח תקווה גם תהיה השנה לדעתי. איך באר שבע קלקלה לנו להפועל חיפה את האירופה הזה, אה? איך. נאחל בהצלחה כמובן, מכל הלב, לכל הנציגות שלנו באירופה.